על י"ז בתמוז ותשעה באב, כתוב שהם ימים מוכנים לפורענות. שואל רב צדוק הכהן, מה זה מוכנים לפורענות? ואם אדם יעשה טוב, אז למה שיהיה לו פורענות? ואז הוא מסביר שפורענות אין הכוונה דווקא דבר שלילי, אלא פורענות זה כמו לפרוע. היינו אמורים בי"ז בתמוז לשמוח על קבלת הלוחות ולעשות שמחת תורה גדולה. אותו דבר כתוב על שכם שמקום שמועד לפורענות. היינו אמורים לקבל במקום הזה את הארץ כמו שאברהם אבינו קיבל אותו, קיבל אותה. בתשעה באב היינו אמורים לצאת בשמחה לכיוון ארץ ישראל. וזה מחכה. הימים האלה מחכים שבהם אנחנו נמלא את תפקידנו, נפרע את חובנו. זה לא בהכרח פורענות במובן שלילי, אלא במובן חיובי. ושמעתי מרב דודקביץ', ידידי, שאומר, אם יש לך את זה במקום, שכם, בזמן, בי"ז בתמוז ותשעה באב, יש גם כן את זה באדם. יש אנשים שהם צריכים לפרוע את חובם, וזה אנחנו. אנחנו אלה שצריכים לפרוע את החוב הזה. את החוב שבו אנחנו מגבירים בתוכנו את אהבת התורה והכרת ערכה, שהיא לא עול עלינו, ואת חיבתה של ארץ ישראל, לאהוב אותה, לומר, טובה הארץ מאוד מאוד, יהיה רצון ונזכה בימים אלה לפרוע את החוב, יתפחו ימים אלה לששון ולשמחה לכל בית ישראל, אמן.